לא נוהגת לעשות הרצאות, כמו שזה, ולכן כשביקשו ממני לעשות הרצאה על הסיפור שלי, אז שינינו את זה קצת, ואנחנו עושים הרצאה על מה זה להיות שחקן פראלימפי בגזרה שאני נמצא בה ויעקב נמצא בה גם. אז מי אנחנו? אני יעקב בנינסון, אני נולדתי ברוסיה. עד גיל 21 הייתי שחיין פעיל, בוגר של פנימיית ספורט, אחרי זה בוגר של אוניברסיטת ספורט עם התמחות לשחייה ומורה לחינוך גופני. בשנת 99 עליתי לארץ, משנת 2000 אני עובד באילן חיפה. התחלתי את הדרך כמאמן שחייה באילן חיפה בגלל שלא מצאתי שום עיסוק בספורט ישראלי, בספורט, בשחייה הישראלית. היום אני מאמן לאומי של נבחרת ישראל, זהו, וגם מאמן באילן חיפה. אני רק אשלים את הדברים של יעקב. יעקב הגיע לאילן באמת כי הוא לא מצא עבודה כמאמן בארץ. ואני זוכרת עד היום שהוא אמר שלושה חודשים גג ואני אף עברו 17 שנה. אני אינבל פיזארו, ילדה רביעית להורים אנגלוסקסים שעלו לארץ מטעמי ציונות. נולדתי עם ספיינל IBM, סיבוך של כלי דם וחוט השדרה. בגיל שלושה חודשים היה לי דימום בגב. נולדתי בקיבוץ, זה גם פרט מאוד חשוב להגיד, קיבוץ ישראל. ובעצם השילוב של משפחה, ילדה רביעית לבית שעושה ספורט, כל האחים שלי עשו ספורט, וגם זה שגדלתי בקיבוץ, דחף לזה שאני אהיה, יגדלו אותי כילדה כרגילה לחלוטין. בגיל 5 הביאו אותי לאילן, ואנחנו נפרט על זה קצת יותר אחר כך. באיזשהו שלב, אני חושבת סביב גיל 12, בגיל 12, הכירו את הראשונה? סביב גיל 12, כשהייתי בת 12 יעקב הגיע לאילן, וזה בעצם היה נקודת המעבר שלי מלהיות ילדה עם מגבלה שעושה ספורט לספורטאית. עדיין לא ספורטאית הישג, אבל ספורטאית. והיום נקפוץ כמה נקודות קדימה, היום אני בת 30, יש לי 4 אולימפיאדות מאחוריי, מאתונה עד ריו, ו9 מדליות פראלימפיות. יש לנו. קצת על המערכת. קצת על המערכת. רק נרחיב קצת ממה שהראה לי. איך זה עובד בארץ? בארץ כל הספורט הנכים הוא מחולק בעצם, אני חושב, של 2, אינבל אומרת של 3, אבל מרכזי שיקום, שזה בית הלוחם. בית הלוחם בעצם הספורטאי מגיע לשם בגיל די מבוגר, שהוא לפי דעתי כבר יש לו פחות סיכוי להצליח אם הוא בעבר לא יתעסק בספורט. ומערכת השנייה זה אילן, שהוא מחולק משני מרכזי ספורט הגדולים, זה ספיבק ואילן חיפה, שבעצם הקונספציה של אילן להתחיל עם הילד מהשיקום, לקחת את הילד מהשיקום שיכול להיות שמגיל 6-7 ולהביא אותו עד לפסגה של הספורט, שזה יכול להגיע ל-30, ל-35, זאת אומרת שכל אורך החיים של הספורטאי אפשר לעשות באילן, וזה בעצם מערכת הבנויה ככה. ועוד יש לנו, מי אמרת? בית חינוך עברי. בית חינוך עברי, שאני עוד לא נתקלתי עם דבר כזה אצלנו. לא, יש מרכז. לא, יש מרכז, אבל כמה שאני רציתי ש... לפי שמו הוא מיועד אך ורק לילדים עברים, או אנשים עברים, אז אנחנו נתמקד יותר במה שאנחנו עושים באילן. מה שאנחנו מכירים בעצם. התחרויות, זאת אומרת שכל, זה מתחיל משיקום, ודרך השיקום ילדים מגיעים לספורט שיקומי, מספורט שיקומי הם עוברים לספורט תחרותי, מספורט תחרותי הם מגיעים לספורט הישגי, שספורט הישגי
מבחינתנו זה אליפויות אירופה, אליפויות עולם, ופסגה של הפסגה, זה אולימפיאדת של הנכים שבעצם היא, כמו שדוקטור זק הסביר, שזה באותו מתקן, ואחרי, חודש אחרי אולימפיאדת הרגילה, עם אותם מתקנים, לפי דעתי גם עם אותו קהל, ועם אותו מתח, וזה פסגה של הפסגה של כל הספורט, כל הספורט שאי אפשר לחלק אותו לפארולימפי או קצת פירוט בהמשך למה שהראה דוקטור עמיזק אמר לגבי הקלסיפיקציות, איך קובעים דרגות נכות קצת ברמה יותר אישית ומנקודת המבט שלנו. אז בכל ענף יש את קטגוריית הנכות שלו, לא בכל ענף יש את אותו מספר קטגוריות נכות, הקטגוריות לא זהות מענף לענף. בשחייה יש לנו בעצם 10 קטגוריות נכות של לקות פיזית. בעצם אפשר להגיד 9 כי אחד כבר בעצם לא מתחרה באולימפיאדה, אני מתחרים יחד עם 2. מה? לא, גב עדיין מתחרה. וגב עדיין מתחרה. ו-11, 12 ו-13 הם לקויות ראייה. ככל שהקלאס יותר נמוך, הלקות היא יותר קשה, לצורך העניין. אז רק כדי לתת לכם קצת דוגמאות, היה לנו שחיין קלאס אחד, נציג של ישראל, איציק ממסבלוב, היה סיפי שלוש גפיים, שחה בעצם עם יד אחת, אוקיי? היה שוחה חתירה בלבד, עם יד אחת. אני, לצורך ההשוואה, אני קלאס 5, שזה בעצם הקלאס שמאפיין בדרך כלל בעיקר משותקים. ויש לנו גם גמדים בקלאס. ובארבע, בגלל שיש יותר משמעות לרגליים ולשרירי ליבה, אז אני בחזה שיש יותר משמעות לרגליים ושרירי ליבה, אני 4. אני יכול להוסיף פה כמה דברים. בספורט הנכים, זה הולך בספורט הנכים ובפרט בשחייה, זה הולך לפי הנקודות. בן אדם בריא זה 300 נקודות, ואם אין לך אצבע ואין לך כף היד ומתחיל ומתחיל מ-300, וכמה שזה פחות אתה יורד בקלאס. הקלאס הכי נמוך זה קלאס 1, שזה 50 נקודות, ואז שזה אומנם שעכשיו בקלאס 5, גם אם אין לך חצי יד ואין לך חצי רגל ואתה גם פגוע בגף, אתה גם יכול להגיע לקלאס 5. זה הולך לפי הנקודות וזה בעצם מה שנותן לשחיינים מכל מיני מגבולויות להתחרות אחד מול השני. וזה בעצם מאוד להיות גם מהירות די שווה עם עוד פעם, עם אותו כמות אימונים, עם אותו כישרון, אז ספורטאים, לפעמים אחד יושב, יושב על כיסא גלגלים, השני קופץ, אבל בעצם הם נמצאים באותו קלאס, וזה בגלל הנקודות ושיטת הניקוד, זה משווה בין הנכים. המטרה היא בעצם להגיע למצב שבמים כולם הם בעלי אותו יכולת. פונקציונלית. למי שרגיש לסיפור הזה, אנחנו, בשפה שלנו, אין דבר כזה, אמנם אנחנו לא יכולים, אבל אנחנו משתמשים בטרמינולוגיה של בריאים ונכים, ומקווה שזה לא מפריע לכם. משרד הספורט, לפני רוני מזל שאתה פה, אתה יכול להגיד לנו באיזה שנה הייתה השוואה התנאים? ב-2008. שוואת תנאים לא הייתה עוד. מבחן משרד הספורט. לא, של פרס, דברת על פרס. פרס השרה, מה שנקרא, או פרס... לא, גם מבחינת תמיכה, יציאה לתחרויות, מחנות אימונים, זה... אז זה מרכיבים מסוימים, זה היה כבר זה תהליך. פרס השמונה 2008. פרס השמונה 2008, פרס המדליה שוויון. בהסכם החברות האולימפיות, כמו שזה המשמעות של התחרויות הבינלאומיות, נדמה לי שבאחרי 2012, שזה בעצם הכניסה היחידה לספורט הישגי שהיא נותנת את כל המערכת המדעית, זה גם אחרי 2012. אבל אני יכולה להגיד שמבחינת שני דברים שנעשו מבחינת השוואת תנאים שהיו מאוד מאוד משמעותיים עבורנו, זה גם המעטפת, הכניסה להיות חלק מהמעטפת הרפואית ביחידה לספורט הישגי בוינגייט, שמה המשמעות של זה?
זה רפואת ספורט, זה פיזיותרפיה, זה תזונאית, ו... ליווי פסיכולוגי. כל המעטפת לצורך העניין. שאני יודעת שעבורי, בתהליך שלנו, זה הפך להיות מאוד משמעותי, המענה הרפואי שיכולנו לקבל בהתחילה. ואני חושבת שהשינוי המשמעותי הבא, שאני יכולה להגיד, מעבר לתמיכה הכספית פר מדליה, זה האפשרות, השינוי שנעשה ב-2012, שבעצם אני יכולה להגיד שההכנה שעשינו לקראת 2016, לקראת אולימפיאדת ריו, כל מחנה אימונים, כל תחרות שרצינו לצאת עליה, פעם ב-2012, בקומפיין של 2008 עד 2012 קיבלנו מה שביקשנו, כל המחנות אימונים, כל היציאות לחו"ל, וזה עוד פעם, תודה לרוני, ליעל, שבאמת דאגו לכל המהלך הזה. כבר אני חושב שמ-2008 כבר התחלנו לקבל את הכל. ב-2016 כבר בכלל הפכנו להיות מקצוענים נטו, שאני יכול להגיד שב-2016 אנחנו היינו במחנות אימונים 180 יום בחו"ל, בגלל שעוד פעם, לא הכל כל כך ברור פה בארץ, שאנחנו לא יכולים להתאמן כמו שצריך בקיץ, שזה זמנים של קייטנות ומים הכי חמים בעולם שיש. אז אנחנו יוצאים למחנות אימונים, ופה יש לנו אפשרות להתאמן איפה ש... במרכזים הכי טובים שקיימים היום. אני באמת אשלים את דבריו של יעקב. אפשר להגיד שכל ההכנה שלנו בשנים האחרונות הייתה מקצוענית לחלוטין. אחד הדברים היותר משמעותיים לנו כשחיינים, אנחנו מתחרים בבריכה של 50 מטר, זה התקן האולימפי, ואנחנו מתאמנים בבריכה של 25. אז חשוב לנו מאוד להתאמן כמה שיותר גם בבריכה של 50, יש לזה משמעות גדולה מאוד. קצת על הסיפור שלי. באופן כללי, במצגת הזאת אנחנו נתמקד הרבה מאוד באיך מגיעים ממצב של ילד עם מגבלה לספורטאי. אז קצת על הסיפור שלי. כמו שסיפרתי קודם, נולדתי וגדלתי בקיבוץ. ההורים שלי, הייתי חלק מכיתה יחסית גדולה באותם שנים בקיבוץ, היינו 12 ילדים. לפנינו ואחרינו היו ארבעה, אז היינו כזה בייבי בום גדול. והיינו כמו אחים, אז בעצם עד גיל מאוד מאוחר, בכלל לא הייתי מודעת לעובדה שאני שונה מילדים אחרים, כי הילדים שהיו סביבי קיבלו אותי כאחת משלהם. אבל ההורים שלי שראו קדימה, הבינו שזה לא תמיד יהיה ככה, ושאני צריכה להיות... אני אצטרך למצוא איזושהי מסגרת בחיים שלי שאני גם אוכל להיות החזקה בה. אז בעצם גדלתי בכיתה רגילה, הלכתי בבית ספר רגיל. בעצם השלב הראשון שבו הרגשתי ממש שונה היה כשעברנו לבית ספר שבו ילדים שלא הכרתי הגיעו, או אנחנו עברנו לבית ספר אחר. ואז מיד שאלו שאלות, מה קרה לה, למה היא ככה, מה היא שונה, ובאמת היה לי מזל גדול שהייתה לי מעטפת גדולה של ילדים סביבי שהגיעו איתם מהקיבוץ שאמרו היא אחת משלה. פה אני יכול להוסיף עד דבר אחד, שבפגישה הראשונית שלי עם אינבל, שאני הכרתי, ובגלל שעוד פעם ההורים שלה התייחסו אליה כי אין לה נכות, היא נפלה, ואני רצתי להרים אותה והיה לה קו, והיא נתנה לי כזה כזאת מכה שעכשיו אם אני נופלת אני עובר וממשיך, אני כבר לא נוגע בה. אז זה אחד מהדברים של המיוחדות של החינוך שלהם בגיל. אז באמת, לגדול בקיבוץ, אז הייתי נופלת המון. הייתי הולכת המון על קביים, כמו שאתם רואים. קביים שונים לאורך השנים. רק מרחקים גדולים הייתי עושה עם כיסא. והייתי נופלת המון. והדבר הראשון שהייתי עושה, זה להרים את הראש לראות מי ראה, חס וחלילה. ושאף אחד לא התקרב לעזור. אז גידלו אותי לעצמאות מאוד מאוד גבוהה. עד כדי כך שכשהייתי בת 12, מה שביקשתי להם אולי שלי היה סקטים. עד כדי כך המצב היה קשה. אז בגיל 5 הגעתי לאילן. ואני בטוחה שאתם יכולים לדמיין לעצמכם
ילד נכה, שאומנם לא רואה את עצמו כל כך נכה, אבל מוגבל עם קביים כל הזמן, ומתחיל לראות שילדים אחרים מתנהלים אחרת, מסתדרים אחרת, יכולים לרוץ, יכולים לזה, למרות שהגננת לקחה אותי לכל הטיולים על הגב והכל עדיין, זה לא בדיוק אותו דבר. ואז זורקים אותי למים, ואני מגיעה לאילן ויש מדריכה מדהימה שעובדת באילן בצורה כזו או אחרת עד היום, שמתחילה ללמד אותי אחד על אחד לשחות, להיות במים, ואני לא חושבת שידעתי לשים את זה במילים אז, אבל היום אני יכולה לתרגם את זה ולהגיד, זה נתן לי איזושהי תחושת חופש, כן? במים יכולתי לעשות כל מה שלא יכולתי לעשות מחוץ למים. אם זה לקפוץ, אם זה ללכת, אם זה לא להיות תלויה באף אביזר ולהרגיש חופשייה. מעבר לזה, גם לימדו אותי לשחות. ואז נכנס עוד אלמנט. נכנס אלמנט של אני יכולה להשתפר גם. ואני יכולה להשתפר גם במשהו פיזי. כן? אני לא אהיה מאלה שיגידו להם, יש לך איזושהי מגבלה, אז הראש שלך יהיה מה שיקח אותך קדימה. תלמדי, תהי חכמה, תעשי אינטליגנטית וזה, זה מה שיקח אותך קדימה. לא. אני יכולה להיות גם טובה במשהו ספורט, ואני יכולה לבחון כל פעם מחדש כמה אני יכולה יותר. וזה פתח איזשהו, אני חושבת, נטייה מולדת אצלי של לשאוף כמה שיותר גבוה. נקפוץ לסוף הסיפור. אני גרתי בקיבוץ ישראל, ואילן נמצא בקריית חיים. באותו זמנים שהכבישים היו הרבה פחות טובים לפני 25 שנה, זה שעה נסיעה מהבית. מי לוקח אותי? ההורים שלי, אמא שלי לא נהגה, לא עשתה לי שאני נהגה. היא הייתה מנהלת הספריית רופאים בבית חולים הפעולה. אבא שלי היה מרכז משק 14 שנה, אחר כך היה מנהל מכללת עמק הירדן. זמן לא היה לו. אבל הוא החליט שאני אהיה ספורטאית. או הוא החליט שזה חשוב בשבילי להיות חלק מהמסגרת. או אני יכול להוסיף. פה אני יכול להוסיף דבר אחד, שאבא שלה הגיע ושאל אותי מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לשפר אותה, בשביל שהיא תתחיל להיות שחיינית. אז מתי שאני הגעתי לאילן, כל המסגרת הייתה שהם התאמנו 3 פעמים בשבוע. אז אני אמרתי שהיא צריכה לשחות 2 פעמים ביום, יכול להיות שהעברית שלי לא הייתה מי יודע מה, אז הוא לא הבין, הוא עוד פעם שאל, אני אמרתי 2 פעמים ביום. אז הוא אמר, 2 פעמים ביום? כן, 2 פעמים ביום. והוא לא שאל עוד פעמיים, הוא התחיל להביא אותה. ואני פעם ראשונה שראיתי שמישהו שמגיע בבוקר עם לפטופ ויושב ועובד דרך לפטופ, אבל היה מביא את אינבל, היה מביא את אינבל גם לכל המחנות אימונים, כל החופשות שלו, הוא היה בתחרויות. ויש לזה מחיר, אבל אני לא יודע אם הוא היום מתחרט על מה שהוא עשה, אבל... אני פעם אחת, לפני כמה זמן דיברתי איתו, שאלתי אותו, היה שווה לעשות את זה? אמר, כן, עכשיו היא עצמאית, קודם כל, ועברה את השיקום הכי טוב שיש. זה מה שהוא ענה לי, ואני חושב שכל הורה של ילד נכה, הוא צריך לדעת איזה מחיר הוא שם בשביל לעשות, לא שלא יתייחסו לילד שלו שהוא אומלל ויושב בכיסא גלגלים, וכל הזמן עם התסכולים. שכל ילד יקבל עצמאות ושיקום הכי טוב שאפשר, שזה אפשר לעשות דרך הספורט. אז נחזור קצת אחורה. יעקב הגיע כשהייתי בת 12, התאמנתי 3-4 פעמים בשבוע. השלב הראשון היה לעבור ל-6, אוקיי? 6 אומר שבת, 6 בבוקר. אז אבא היה מעיר אותי ב-5 והיינו יוצאים. לאימון 6 בבוקר, הוא היה באמת מרים שולחן פלסטיק שם ופותח לפטופ ועובד. במהלך השבוע הוא היה צריך לעבוד, ואנחנו גרנו בשעה נסיעה מהבית, מאילן, אז איך מגיעים? כל הקיבוץ התגייס בצורה כזו או אחרת, ומתנדבים מהקיבוץ היו לוקחים אותי לאימונים. ואבא היה מגיע אחרי סוף יום עבודה מהמכללה בעמק הירדן כדי לאסוף אותי מחיפה, כדי להביא אותי הביתה. זה לא מובן מאליו, אבל זה מה שעושה את ההבדל. מעבר לזה, אז נגיד
עשו קצת עבודה ויש את התנאים וזה עדיין, בכל זאת, איך אתה לוקח ילד ומשכנע אותו לוותר על, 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 על חופשות, על שינה, על בית ספר זה קל, אבל חברים, טיולים, טיולים שנתיים, הכל, כן? קייטנות, הקיבוץ זה כאילו, קייטנה של הקיבוץ זה חודשיים מלאי פעילות, ואני, עם מי שעשה כבר את החישוב, לקראת המגלת אתונה, אני הייתי בת 17. איך אני מוותרת על כל הדברים בגיל הזה כדי להתאמן לקראת המגלת? אני חושבת שפה אני לא יכולה להעיד איך זה קורה, כי אנחנו מגיעים ממדינה שהמנטליות בה לא בדיוק מגדלת ילדים לשאוף לספורט הישגים מגיל צעיר. אז איך בכל זאת זה קורה? אני חושבת שההבדל היה שהיה לי מי שהראה לי מה האידיאל של איך ספורטאי הישגי צריך להיראות. את עכשיו רוצה להתאמן לאולימפיאדה, את רוצה להתחרות לאולימפיאדה, זאת היא שם, המתחרה הזאת היא שלך, היא עושה ככה. אני לא אשכח את זה בחיים. אני חושבת שהוא, היום אני חושבת שהוא המציא. אבל יעקב... ברור ששיקרתי. אבל יעקב... אבל יעקב אמר לי, את רואה את המתחרה האוקראינית הזאת שלך? היא עושה 50 מתח. 42 אמרתי. ואנחנו עשינו 100. אנחנו עשינו 100, אבל כל פעם הרמתי אותה. ואנחנו עשינו 100, כל אימון זה היה 100. אז אני חושבת שלא היה לי איזשהו אידיאל, איזשהו מודל לחיקוי של זה, אבל היה לי מי שצייר לי מה המודל שאני צריכה לשאוף אליו. וככה איכשהו קרה שמי להיות ספורטאית שאוהבת להתאמן ואוהבת להשתפר ואוהבת להתחרות כך או כך, הגעתי למצב שאני מחויבת לספורט ב-100%. זה החיים שלי, כן? שום דבר לא מגיע לפני זה. רק לשם ההשוואה, אח שלי התחתן שנה שעברה. זה היה בשנה האולימפית, 2016. תאריך החתונה נקבע לפי מתי שאני הייתי בארץ. אוקיי? ולא הפוך. זה קצת עצוב, אבל ככה זה. כן, כאילו, וגם על זה נלחמנו. בטח, ונלחמנו, ועד עכשיו אני כואב, כי חזרנו יומיים לפני. לחנה, חזרנו לא. אומנם אנחנו משפחה אנגלוסקסית, אבל בדרך כלל אנחנו מתחתנים עם המרוקאים. והיה חנה. הרווחתם. אז אחד, הגענו לפשרה לגבי תאריך החתונה, אבל היה חנה. אז שאני לא אשכח, לא איך אגב, מה שאינבל עכשיו שסיפרה, ושההורים התגייסו והכל טוב ויפה, אבל היא לא יוצאת מן הכלל. יש לנו עכשיו באילן 15 ספורטאים שההורים עשו בדיוק אותו דבר. אחד יותר, אחד פחות. אלה, יש כאלה שיוצאים לחול, כמו אבא של אייד, ומענישים אותו, והוא לא מקבל ביטוח לאומי חצי שנה. אז הוא לא מסתכל על זה, ויראה ללוי שאבא שלה היה מביא אותה והיה מסדר את כל ההסעות. זה הכל. הילדים הנכים היום הם בידיים של ההורים, וכמה שהורה ישקיע וכמה מערכת היא תעזור, זה בעצם אנחנו, ב-15 ילדים ספורטאים שנמצאים בכל מיני מסגרות, 10 שכבר השתתפו באליפויות אירופה, אליפויות עולם, וגם 5 באולימפיאדה. אז זה עבודה של ההורים, זה לא שאבא של אינבל, אבא של אינבל הוא היה הראשון שהוא עשה את זה. אחר כך אנשים הסתכלו עליו ולקחו אותו כמודל לחיקוי. תחזור בבקשה על מה שאמרת על הביטוח הלאומי. אייד שלבי, אייד שלבי הוא שחיין, פאראולימפי, פגוע בארבע גפיים, אילם, חירש, ובליווי של אבא. אבא שלו הוא חי מביטוח לאומי כי הוא מטפל בילד 24/7. לפי החוק במדינה... קוואדרפלג, כן? לפי החוק במדינת ישראל, אם אבא שלו לא יוצא יותר מפעמיים בשנה, הוא מקבל עונש של חצי שנה שהוא לא מקבל ביטוח לאומי. אבא שלו יוצא או הוא יוצא? אבל הוא לא יכול לצאת בלי אבא. אבא שלו מלווה אותו. אני עוד פעם, הרי אייד שלבי,
עיריית שלבי, פגוע בארבע גפיים. הוא יוצא עם הילד בשביל ללוות, כי זה רגליים, ידיים וגם שפתיים ואוזניים שלו. הוא לא מדבר, חירש, ואבא יוצא. אנחנו בערך יוצאים בשנה 4-5 פעמים. וזה לא משנה, מ-2004 הוא יוצא וכל הזמן מענישים אותו. אנחנו כבר פנינו ואפילו עשינו כתבה, זה לא עזר וזה לא עובד. אבל עוד פעם, אבא אמר, לא משנה לי, למען הילד אני הולך עד הסוף. ותאמין לי, הוא לא הכי עשיר בעולם. הוא אמר, אני אעשה את זה, זה לא משנה, אנחנו נלחם בשביל הילד. איפה הוא גר? בשפרעם. אז קצת על הילדים, אנחנו ניתן את הדוגמאות של כל הילדים שאיתם אנחנו עובדים היום באילן. כדוגמה לזה ש... אז יש פה כמה אלמנטים. יש את האלמנט של ההורים, איך אתה משכנע את ההורים שזה משהו שטוב לילד. איך אתה משכנע את ההורים שגם עוד שזה משהו טוב לילד, שזה משהו שההורה צריך לצאת מגדרו כדי למצוא פתרונות לאיך להביא את הילד כל פעם. ואיך אתה משכנע את הילד לרצות לעשות את זה, שזה דווקא החלק הקל. קצת על הילדים שלנו, אנחנו לא נשתמש בשמות, אבל... אבל שני אחים פעמיים עשית אותם. זה קצת תהליך שהם עברו, נכון? ועם הצופים... זה כן, זה נטו של אילן, הם התחילו מגיל שנה. זה הבריחה שלנו. שלנו. בגיל שנה וכל אחד... הם היום בני 17, וזה בעצם בית שלהם. הם באים לאילן. למשל, יש אחד יותר מוצלח, השני פחות מוצלח. בספורט, בספורט, בשחייה, לא, לא. אבל הפחות המוצלח הוא נמצא יותר באילה. זה הבית שלו. קצת רקע, אתם לא מכירים אותם? הם זוג תאומים, שניהם עם CP, אוקיי? אחד מהם, אתם כבר יכולים לראות, יותר פגוע מהשני. שניהם המיפלגים, אוקיי? עכשיו, אחד, אני לא בטוחה למי הוא היה כה מתכוון שאחד יותר מוצלח, השני יותר מוצלח. אחד, הנכה יותר, תמיד חי באיזשהו מקום כהרגיש פחות מוצלח מאח שלו. ההתפתחות שלו הייתה תמיד יותר איטית, גם מנטלית, גם איזה, הכל, הם תאומים, אוקיי? ככה זה. אבל שניהם ספורטאים. אחד מהם עשה... משמעותית מאוד בשנים האחרונות והשני אנחנו עדיין עובדים עליו חזק. פה מה שאני יכול להוסיף זה קלאסיקה שאנחנו אני חושב שאני ואתם אנחנו מחפשים אותו דבר לשקם את הילד ולתת לו איזשהו שביל מנורות הכרמל שיהיה לו הזדמנות להצליח. זה קלאסיקה, זה שני ילדים שהגיעו באילן, אנחנו לא ש... יש לנו שיטה לימוד של השחייה, היא פרטנית לגמרי, וכל ילד מקבל 38 שיעורים, ואחר כך הוא ממשיך. אחד מהם, אני לא אצביע, הוא קיבל 17, השני גם ניצל את המכסה של האח שלו ושלו, ועוד לא הספיק לו. אז אנחנו המשכנו איתו, המשכנו. 17 טיפולים פרטניים. פרטניים, הכל פרטני, כל ילד שמגיע לאילן, יש לנו שיטה שכל ילד מקבל מדריך לימוד שחייה פרטני 38 שיעורים סגנון ראשון, אחר כך אנחנו מעבירים אותו לשחות בקבוצה, אחר כך עוד פעם מחזירים לפרטני. תוך שנה עוד לא היה ילד אחד שלא למד לשחות, עוד לא היה כזה דבר. ויש כאלה שלומדים יותר מהר, יש כאלה שלומדים פחות, אבל אם ההורים מקפידים ומביאים שלוש פעמים בשבוע, עוד לא היה ילד אחד שלא למד תוך שנה, ואני חושב שזו המטרה שלנו. לא שהם יהיו הישגים, לא שהם יגיעו לאולימפיאדות, שהם ילמדו לשחות ושיהיה להם עצמאות בתוך המים. זה בעצם הפעילות האירובית היחידה שהם יכולים לעשות במים. ואני מכיר הרבה שכבר פרשו, אבל מגיעים לבריכה ושוחים, שוחים, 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 ומתי... מתי שאני רואה אותם, רק משמח אותם. אני חושבת שחשוב מאוד להדגיש שבאילן, יש כמה סיבות לזה, אבל באילן רוב הנכויות שאנחנו רואים זה בעיקר ה-CP, אוקיי? הם הרוב שמגיעים.
בעיקר כי הנכויות הקלות יותר לצורך העניין, הקטועים או הנכויות, או אפילו עשיתי הקל, ההורים לא מספיק רוצים להביא אותם לאילן כי הם רוצים שהילדים לא ירגישו חס וחלילה נכים בשום צורה, ולהכניס אותם למסגרת של אילן זה לקרוא להם נכים. אבל אני אגיד את השעור. תודה שנייה על פרחי ספורט. פרחי ספורט, אנחנו עובדים עם פרחי ספורט, יש לנו מסגרת של... אין שום בעיה. אנחנו נמשיך. זהו, גם אפשר לראות. מור הוא עוד ילד של CP שלנו. רק חשוב להדגיש שזה... מי שרואה אותו לא חושב שיש לו איזושהי מגבלה. מה? אבל הוא דוגמה של CP של מוטוריקה עדינה, אוקיי? שדווקא הם מקבלים קלאס יחסית נמוך למה שהיו חושבים. הוא קלאס 7 לצורך העניין. פוטנציאל לספורטאי הישג. האם כל ספורטאי, האם כל ילד עם מגבלה יכול להיות ספורטאי הישג בסופו של דבר? האם כל אחד יכול להיות צ'מפיין לצורך העניין? זה משפט שמאוד מאוד אהבתי, שנאמר בכנס שהייתי בו לאחרונה. לילד עם מגבלה או לספורטאי פרלימפי אין זמן להתעסק עם מה שלא עובד בגוף שלו, אוקיי? וזה אחד היתרונות הכי גדולים, ולהיות ספורטאי. פוטנציאל לספורטאי הישג. האם כל אחד יכול להיות? לא כל אחד יכול להיות ספורטאי הישג, לא כל אחד יכול להגיע לאולימפיאדה, אבל כל אחד יכול לבחור, לפחות העניים אצלנו, באילן, מה שאנחנו עשינו, לכל אחד יש הזדמנות. יש הזדמנות, יש חלון הזדמנויות, שהוא יכול להתאמן במסגרת של 40 שעות בשבוע, וזה לא רק האימון הזכייה, זה פילאטיס, זה יוגה, זה אימוני חדר כושר, וזה הכל מבוסס על זה שילד יש לו הזדמנות להתאמן, וקודם כל יש לכל ילד שהוא מתחיל את זה, יש לו תקווה להגיע לפסגה, לאולימפיאדה ולהצליח. ויש כאלה שעושים את זה 14-16 שנה, והם נכנסים לאיזושהי מסגרת שגם אני רואה שזה משפיע על לימודים שלהם, הם מסתדרים הרבה יותר טוב, הם יודעים איך לחלק את הזמן, והכי חשוב, הם עושים השיקום של הגוף שלהם הכי טוב שיש. ואחד מהדברים שאני חושב שבכל הפורום הזה אני יכול לבקש מכם, כל ילד נכה שהוא מגיע, לפתוח לכל ילד איזשהו חלון, להסביר לו לאן הוא יכול להגיע. ואנחנו נקלוט את כל ילד שיגיע ונשתדל לעשות הכי מה שאנחנו נוכל. תודה רבה. חמש דקות, אמרו. כן, יש לנו גם קטועים, ויש לנו גם הרבה נפגעי עמוד שדרה. יד שנתנו את הדוגמה שלו. כמו שאתם רואים, אחד הדברים המיוחדים זה שזה דרך שיעקב, שהוא מזנק, יעקב מחזיק אותו ברגליים, אוקיי? משתי סיבות, בגלל שהוא, עוד פעם, הוא לא שומע, ואז מתי שאני... אני אשחרר אותו, אבל אני גם לפעמים נותן לו בוש קצת עם האצבעות, אז עוד כך הוא יוצא. את זה אנחנו לא ניכנס, כי רמי דיבר על זה קצת, אבל לכל נכות יש את האלמנטים הרפואיים שלה, האספקטים הרפואיים שלה. סימטריה וקטועים, קורדינציה ו-CP, לא חסר. דרך אגב, אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד. כל ילד שמגיע, למשל ליד שלבי, שאף פעם לא אמרו שאין לו שרירי בטן. אין לו שרירי בטן, אנחנו מחפשים מה לחזק לו. שרירי בטן עם כדור, הוא בשביל לחזק אותו. אז אנחנו מסתכלים לא מה שאין לו, מה אנחנו יכולים. והוא עושה גם היום, לפי דעתי, כל יום שעה וחצי חיזוק של כל המפרקים שלו. אני חושב שזה השיקום הכי טוב, כי בהתחלה שהוא התחיל, אמרו לי שעם הכתפיים שלו הוא לא ישרוד עוד שנה. הוא כבר 14 שנה ואין לו כאבים, בכתפיים אין לו כלום, ובדרכון שלו כבר אין, בדרכון השני אין מקום. מה השקופית הזאת מראה? הילדים האלה? הם נמצאים במסגרת
שהם שווים בני שווים, אוקיי? הם לא... אני גדלתי במסגרת רגילה, לי היה בית ספר ששם הייתי צריכה להילחם כדי להיות שווה בין שווים. פה הם לא צריכים להילחם. ואני לא אומרת מסגרת אחת על פני השנייה, אבל חשוב מאוד שיהיה את השילוב של השניים, אוקיי? חשוב מאוד שגם ילד שהם מעודדים אותו להיות במסגרת רגילה, יהיה לו גם מסגרת שהוא יכול להיות בה חזק. אני חושב שחיוך של כל הילדים הוא מראה פה שזה הצלחה, איזושהי הצלחה, כל אחד פה הצליח. ואם הם נמצאים, לא, מסגרת רגילה אני בעד שהם יהיו גם במסגרת רגילה, אבל הם תמיד יהיו בזנב, ולא בגלל שהם אשמים בזה. רק לצורך, חשוב לי מאוד בכל זאת להגיד מילה על הילדה הקטועה שלנו. ילדה קטועה מתחת לברך, כבר לא כך ילדה, אבל היא גדלה בבית שהיה צריך כל הזמן להסתיר את המגבלה, אוקיי? אם היה לה פצע בגדם והייתה צריכה לשבת על כיסא גלגלים, לא הולכים לבית ספר, אוקיי? וחס וחלילה ללכת עם מכנסיים קצרות והכל לא. היום דרך אילן, היא הגיעה לאילן במקרה לחלוטין כי היה לה עקמת, ואימא שלה הביאה אותה להידרותרפיה בשביל להקמת. נכון, אבל היא הגיעה, אני מצאתי אותה כי קראתי כתבה שילדה הגיעה לחוג של השחייה, לא אגיד באיזה מרכז, לאן היא הגיעה, ולא נתנו לה, אמרו, את נכה, אנחנו לא יכולים לקלוט אותך בגלל הביטוח, ואז עשו מזה סיפור, אז אני התקשרתי לאמא, אמרתי, תביא את הילדה אלינו, אנחנו נלמד אותה לשחות, וראיתי ש... והיא נפתחה, ואני דווקא עליה עשיתי איזה סרט קטן, איך כל שנה היא מתפתחת, והיא הייתה די סגורה, כי בבית הסתכלו עליה, אמא הייתה אומרת לה, למשל, בגללך אני לא סיימתי אוניברסיטה, והיא כל הזמן הרגישה אשמה, כל הזמן הייתה לה איזושהי אשמה, שהיא אשמה שהיא נכה, היא אשמה שהיא כזאת, ועכשיו היא אחרת לגמרי. לצורך העניין הילדה הולכת רק עם מכנסיים קצרים בחוף, בקיץ. לא תמיד, לא תמיד, היא גם צנועה, לא צריך להכניס. יעקב מנסה לחנך אותה לא ללכת עם מכנסיים קצרות. אז הדברים הכי חשובים, אוקיי? שווה בין שווים, זה אמרנו. עצמאות. עצמאות, אני חושבת שזה אחד הדברים שאני יכולה להגיד שאני... הדבר שהכי יקר לי שקיבלתי, באופן בשבילי. אני היום גרה לבד, יש לי כלב אפילו שאני דואגת לו. אני חיה חיים עצמאיים לחלוטין, ואני קיבלתי כלים כדי להתמודד או לחיות בעולם הגדול, לא בעולם הנכים. ואני חושבת שאת כל זה קיבלתי דרך אילן. גם מהחינוך שקיבלתי בבית, אבל לא רע. דרך הספורט, לא אילן, דרך הספורט, שיקום דרך הספורט, לא... אני חושבת שמה ש... אני חושבת שמה שלא דיברנו עליו כל כך, זה העניין של ההזדמנות. כי ילד שלא מגיע לאילן, הרי יעקב תמיד אומר, יצר תחרותי זה משהו מולד, אבל ילד עם מגבלה, אם הוא חי כל הזמן במסגרת שהוא נלחם בה, הוא לא יפתח את היצר התחרותי הזה במסגרת הזאת, לא תהיה לו את ההזדמנות לפתח אותו. ובגלל זה הוא חייב להיות באילן כדי לקבל את זה. וכמובן מאליו, שיקום. זה עובדי בשבילכם. זה התחרות הבאה, בהונגריה.